עברית 201 חץ, המוזיאון הבריטי. כשאתה טס לישראל, אתה יכול לעצור בלונדון. אם כן, כדאי לך לבקר במוזיאון הבריטי. היום אי אפשר לבקר בעיר העתיקה נינווה, בירת אשור. אבל האשורים השאירו הרבה מעשי אומנות, אז אפשר לחוש את האווירה. אפשר לראות את הטבליטים שמתארים מה קרה במלחמת אשור נגד לכיש. טבליטי לכיש עבדו מתחת לחול לאלפי שנים, ועכשיו הם במוזיאון הבריטי. זו כניסת המוזיאון, החצר הפנימית הגדולה ביותר בכל אירופה. בחיץ או בחורף זה נעים בפנים. אתה לא צריך מעיל או מטריה, כדאי לך ללבוש בגדים נוחים. היה לנו מדריך טיולים לשעתיים. כדאי לך לזכור מדריך טיולים כשאתה מבקר במוזיאון. היום אף אחד בכל העולם לא יכול לפסל בגרנית כמו שעשו המצרים. אף אחד אפילו לא יודע איך הם עשו את זה. אתה זוכר את הפרתנון? הטורקים השתמשו בו כמחסן תחמושת. ב-1687 הוא התפוצץ. ב-1800 אדון אלג'ין הביא את הפסלים האלה מתוך האפר מסביב הפרתנון לאנגליה. אנשים רבים כעסו על מה שהוא עשה. אז המשפחה שלו עברה לסקוטלנד והחליפה את שמה לברוס. היוונים פיסלו בשיש בשנת 400 לפני הספירה. האירופאים לא יכלו לפסל בשיש עד אחרי 2000 שנה ברנסנס. יש 8 מיליון חפצים היסטוריים במוזיאון הבריטי. אי אפשר לראות את הכל. אז כדאי לך לראות את הדבר החשוב ביותר, גליל כורש. כורש, מלך פרס, ציווה שגויים יוכלו לחזור לארצות שלהם. עזרא א' 2 אומר, כה אמר כורש, מלך פרס. כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עלי לבנות לו בית בירושלים, אשר ביהודה. לא שכחתי את טבליטי לכיש. הנה אשורים זורקים אבנים על היהודים, והנה היהודים על החומה זורקים אש על האשורים. כשהאשורים מטפסים על החומות, הם גם משפטים את האנשים שניסו לברוח. ישעיהו ל"ו 2 אומר, וישלח מלך אשור את רב שקה מלכיש ירושלימה אל המלך חזקיהו. אז זה באמת קרה והיה אכזרי מאוד. הנה האשורים מקלפים את האור מעל השבויים. לכיש נפלה, ירושלים לא. כשסיימנו את הטיול, ראינו את ספריית המוזיאון. מרקס, גנדי ואדון ארתור קונן דויל כתבו בספרייה הזאת. לפני שתעזוב את לונדון כדי לטוס לישראל, כדאי לך לראות את עלובי החיים, כמו שעשינו אני ובן שלי כאן.